שלום לכם, ערוץ 20, משאל העם. עכשיו אנחנו כאן בתל אביב, ישירות אל העם. לא דרך מתווכים ולא דרך סוקרים. אנחנו שואלים אמיתי את העם, כמו שכתוב, לא מסביב. משאל העם אמיתי, כאן והפעם, שר הביטחון בני גנץ, ראש הממשלה החליפי, אם זה אכן יהיה חליפי. תת לו ציון בין 1 ל-10, איך הוא כשר ביטחון, איך הוא כאיש פוליטי. מה אתם חושבים עליו? מה דעתכם על בני גנץ? כאן בתל אביב, שוק הכרמל, אנחנו היום איתכם ישירות, שומעים את פעימות הלב שלכם. יהיו עמנו מתחילים, והפעם בני גנץ מתחילים. ואנחנו מתחילים עם פולינה, היא הראשונה. פולינה, שים את המיקרופון ככה ליד הפה. אוקיי. פולינה, תקשיבי, אנחנו מדברים היום על בני גנץ. שאלה אחת ואת הולכת. אני כבר הולכת. את צריכה לתת ציון בין 1 ל-10 לבני גנץ על תפקודו כשר ביטחון וכאיש פוליטי בכלל. אז בוא אני אגיד לך משהו. רק אל תסתירי את עצמך. אני לא בן אדם פוליטי. לא, רק ציון. לא, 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 סליחה, לא מצאת מישהי, זה לא הכתובת. אני באמת לא פוליטי. את מכירה את בני גנץ? שאלה. אני מכירה, אני יודעת, אני שומר את הדעות שלי לעצמי. אבל ציון. בוא נדבר על דברים אחרים. לא, רק בני גנץ. רק בני גנץ? רק בני גנץ. אז אני לא הכתובת. ציון הוא. אני לא, מה הציון? את אוהבת אותו 9, 8, 7, 6, 5. אני אגיד לך, אז בוא נגיד לך משהו. רק ציון ותלכי. לא, לא, עזוב ציון. אני אגיד לך את האמת. כן. אני גאה בו. ואני אגיד לך למה. מעולה, זה 10. כי בתקופה של הקורונה הוא עזב את עצמו בצד. הבנת? בכל הכבוד לו. הוא עזב מה יגידו כל העם. אז זה טוב, הוא שר ביטחון טוב. לא, זה לא קשור לשר הביטחון, לבן אדם. הבנת? בן אדם. בן אדם טוב. קודם הוא בן אדם טוב, נכון? צריך להיות בן אדם קודם. אז הוא בן אדם טוב. כן, נכון. ואת אומרת, ציון טוב לתת לו. כן, כמה, כמה? 8, 9, 10? יאללה, אני אתן לו 11, מה אתה אומר? לא, 11 אין את זה. פולינה, תן לי משהו יותר הגיוני. כמה אתה רוצה שאני אתן לו? 9, 10, 8, כמה שתגידי? אני נותנת לו 10. 10 לבני גנץ מפולינה. כי הוא איש טוב. שהוא נשמה. הוא נשמה. שהוא סבבה. יחלה אחלה. עזב את עצמו בשביל העם. אז יאללה. מה, את גרה בתל אביב עכשיו, נכון אני פולינה? אני כן. הרבה שנים כבר. אני כן, אני יופי, גדלתי יופי. בתל אביב. הבת חזר בתשובה, הבת. הבת שלי חזר בתשובה. כל הכבוד. כן. הנה, תורה, יש לנו, יש מי לדבר, פולינה. שיבת מהממת. יאללה, כל הכבוד. פולינה, אנחנו הולכים לדבר הבא, אנחנו עושים פה שקלול, בסוף ניתן ציון סופי אחרי שנשאל את כולם, קודם, מה הציון של בני גנץ. אבל עוד פעם, אוקיי, תן לי ציון. 10 לבני גנץ ו-10 לפולינה. אני מקווה שאני ראה דווקא. את נראית דוגמנית. פולינה דוגמנית, 10 לפולינה. בוא. שלום, אנחנו כאן עם שמואל הצדיק. שמואל, מה שלך? מה אתה עושה בתל אביב? מה אתה עברת לקנות בשוק? אני עבדתי כל החיים מקץ החמה עד קץ הנשמה. עכשיו אתה נח. שילמתי מיליונים מיסים. עכשיו אתה נח. מיליונים מיסים ונשארתי בלי כלום. למה? לא, מיליון בעיות. אסור לעשות עסקים. אין דבר, עכשיו אתה בסדר. היה לי חברה בבורסה בארצות הברית. נו. גנבו לי אותה. וואי. הגעתי ל-230 מיליון דולר, אבל לא משנה, יצא לטובה. תראה, אתה נראה מצוין, מה אתה רוצה? החיים דבש. אל תאכל מוצרי חלב, תראה כמוני. יא, גדול. 5 שנים בלי מוצרי חלב. שמואל, אנחנו רוצים לדבר עכשיו על משהו אחר לגמרי. כן, באהבה. על בני גנץ. יפה. ציון בין 1 ל-10 על תפקודו כאיש פוליטי וכשר ביטחון. בני גנץ, מה שאני מעריך אותו, שמה שהוא עשה עד עכשיו היה טוב מאוד. היום, שהוא בממשלה, הוא עדיף שהוא יצא לפנסיה. וילך לבית אבות. למה? הוא לא מתאים. הוא לא מתאים לנהיג מדינה עם מלא בעיות. מדינה מאוד מאוד מורכבת, ביטחונית, בעיות עולמיות. מה שביבי עשה, הלוואי שביבי ישאר עוד 20 שנה איתנו. למה לא היה מנהיג כזה? אבל לא מדבר ביבי, רואה לו גנץ עכשיו. על הכיפה. ציון בין 1 ל-10 לבני גנץ. אפס. עד כדי כך? עד כדי, הוא לא מתאים, הוא ירוס את המדינה שלנו. מה, הוא לא משופשף? המדינה שלנו עם בעיות אסטרונומיות, מבפנים, בחוץ. אנחנו היום כמו שאחרי השואה. אז מה, הוא מזיק? הוא לא מזיק, הוא לא יודע לנהל, הוא ממש, כמו שזאת אמרה, איך קוראים לה, אמרה שהוא אבם, עצם בלתי מזוהה, הוא לא מתאים בשום אופן. הבנתי. חבל על הזמן. אז הוא לא פוליטיקאי, אה? לא, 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 הוא לא מתאים לפוליטיקאי. מה שהוא עשה היה בצבא, כל הכבוד, אני מצדיע לו. אבל היום הוא לא מתאים, אנחנו במדינה עם משברים ענקיים. ויש לו גומי ביון זרים שרוצים לאכול את המדינה הזאת. משקיעים מיליארדים, ג'ורג' סורוס, קרן וקסנר, כן. כל מיני משקיעים. אוקיי.
סכומי עתק שהם, למשל ג'ורג' סורוס, הוא שולט על כל המדיניות בארצות הברית, הוא משקיע עשרות, הוא מאות מיליארדים. קיצור, אתה מסביר לי איך צריך להיות, והוא לא שם, וזה אפס, וזה הציון. אפס, לא מתאים בשום אופן. שמולי, שכנעת אותי, די, נו, מה, אני מסכים איתך. באמת, וואו, הגזמת. שיהיה לך בהצלחה בחיים. תודה, המון תודה. אתה חי בתל אביב? שמחתי לראות אותך. גם אני אותך, שמולי. כל הכבוד. דש לכל המשפחה. לראות אותך רק בטלוויזיה, וזה. הנה, סוף סוף בחיים. עם הבידור. אבל מתאים לך את התוכנית הבידור. תודה רבה, תודה יקירי, תודה רבה במקלב. תמיד תחייך והכל בסדר. תודה רבה, תודה רבה. באהבה, ביי. ועכשיו עברנו לאשר הצדיק. אשר, מה שלומך? עברת לחולון, מה אתה עושה בתל אביב? באתי לטייל קצת, הסתובב קצת. איך בחיים, הכל טוב? מה אתה עושה עכשיו? בינתיים כלום, קיבלתי נכות כללית מכל החיים. קצינה בחירה של המשטרה לשעבר הבנתי שלחה אנשים שירביצו לי מכות, קיבלתי אירוע מוחי. מי הרביץ לך מכות? תהילה קדם מהמשטרה. למה? בגלל שאחותי נתנה לה כסף שתשלח אנשים שירביצו לי מכות, ובגלל זה 15 שנה הייתי בגינה הציבורית ברחוב. וואי וואי וואי. רגע, אתה אשר, תשמע, יש לי שאלה לשאול אותך, לא קשורה לכל הסיפור הזה, אם אתה יכול לענות לי את זה, משהו אחר לגמרי. אנחנו נותנים ציון בין 1 ל-10 לבני גנץ, על תפקודו כאיש פוליטי ושר ביטחון. תן לי רק את הציון שאני חושב שמגיע לו וזהו. אוקיי. מה הציון לדעתך? 1. תסביר למה 1? למה כזה נמוך? הוא לא מתאים למערכת הביטחונית, והוא לא מתאים גם להיות ראש ממשלה. כי מי שמתאים יותר להיות ראש ממשלה זה רק ביבי נתניהו. הוא יותר, הוא עושה הרבה למדינה, הוא דואג לחלשים, הוא דואג לאנשים שאין להם מה לאכול. זה הוא. מה, וגנץ לא מספיק, לא מנהל טוב את העסק? לא, הוא לא יודע לנהל את העסק של המלחמה של המדינה. הוא לא נותן את היחס לאנשים במדינה. זה, ככה זה הבחירה. וואלה. טוב, אז רק אחד. טוב, אתה אומר את האמת, אתה הפכות אדם אמיתי, אשר, אתה לא הולך סחור סחור. אתה אומר את האמת בפרצוף. כן. יאללה, שיהיה לך בהצלחה, תחזור חזרה, שיהיה פרנסה, שתתחיל לפרוח, שתהיה בריא. קצת קשה עכשיו, בתקופה האחרונה. כן, קשה, קשה. אבל איך אני סומך, אתה תתגבר על התקופה. אני מקווה. אמן, אשר, כל הכבוד, תודה רבה לך. כל הכבוד לך שאתה גם איש צדיק. אני לא צדיק. שאתה עזרת לנו בתקופה שהייתי בבן צבי, אני זוכר. כן. וכרגע אנחנו עכשיו בעמותת מקפיצה לחיים בחולון, ברחוב פריז 3. אתה גם מוזמן לשם. אמן. אני יכול לתת לך טלפון של הבעל הבית. תודה רבה. בשמחה. תודה, אשר, תודה רבה. בבקשה. תודה רבה, תודה רבה. ועברנו לאבנר. שמה? מה שלומך, אבנר? בסדר, אני מכיר אותך מהטלוויזיה. אני מכיר אותך גם, מה אתה מכיר אותי? אני מכיר אותך. אבנר, תקשיב לי רגע. אתה מכיר את בני גנץ? אני מכיר אותו כמו שאני מכיר אותך. אבל אתה יודע איך הוא מתפקד כשר ביטחון, כאיש פוליטי, יש לך איזה דעה עליו. לא, היה אדם טוב, הוא אדם טוב. תן לי ציון בין 1 ל-10 לבני גנץ על תפקודו כאיש פוליטי וכשר ביטחון. הוא אדם מתנדנד, או כמו ביבי שמתנדנד. כן. אני אף פעם לא בוחר בממשלות. כן, אבל בכל זאת, אני ציון, ציון, ציון. ציון אפס לכולם. אפס? כל הממשלה אפס. אבל לא, בני גנץ ספציפית. תראה, אפס זה לא מספר? תן לי אולי אחד, ככה, בכל זאת, משהו. מה? אם אני אומר אפס, אפס, אתה חושב שהוא לא שווה שום דבר. לא שווה נדבר. אני חושב שיער לפיד הכי טוב, אדם אמיתי. הוא היה פעם ביחד חבר שלו. כן, ראית שהוא בגד בו והלך עם... אז בגלל שהוא בגד בו, זהו אפס? תראה, אדם מתנדנד זה אפס. היום הוא יעשה ככה ומחר הוא יעשה ככה. הוא לא רציני, הוא לא עמוד חזק. אדם לא עמיד. וליברמן אדם טוב. כן, ליברמן. וישר ו... אז ליברמן אתה אומר שהוא טוב. אני לא בוחר, אני לא בוחר לא בדתיים. אבל בטח לא בגנץ. לא בוחר לא בדתיים ולא גימל ולא שמיגל ולא שום דבר. רק ביאיר לפיד. אני בוחר באשם. או, גם אנחנו. כן, אני לא אוהב סוף פוליטיקה, כי אם אתה בוחר בזה, הוא הולך עם זה. אז גנץ כרגע אפס. ומה רע בערבים, תגיד לי? אחמד טיבי, מה רע בו? לא אמרתי, אני מדבר על בני גנץ, אני בא מהטעם של בני גנץ. עכשיו הם רוצים להקים מפלגה עם ערבים, מה קרה? יאללה, 100%, אתה רוצה להקים את זה. אולי זה יצא שלום, לא? אני לא מבין בזה, אני מדבר רק בני גנץ, אני מבין. בני גנץ, אמרתי לך, הוא אפס. אוקיי, גמרנו, רשמנו, חבר'ה. נחבר אותם עם היהודים, יכול להיות שלא יזרקו עלינו טילים. מי יודע, בואו נתחשוב על זה. כי זה ממשלה. הכל יכול להיות. אבנר, אתה צדיק, מה קורה לך בחיים, אתה בסדר? אני ברוך השם, איך שאתה רואה אותי? מבסוט.
כמו שאתה נראה מבסוט. אבנר. אתה נראה מבסוט? אתה נראה מבסוט, כן, נראה מבסוט. אני רואה אותך עם יהודה קסר בטלוויזיה. אני עושה הכל מה שלוקחים אותי, אתה יודע. אני גם גיטריסט, הייתי עם רבי דנוך. נכון, אתה טוב בזה. אני הייתי גיטריסט טוב. אני מכיר אותך. היום הפסקתי עם המוזיקה, אני מנגן בבית. בבית זה גם חשוב, אבנר. בית זה הכל. הבית זה הכל. הקורונה הזה, קיבלנו עונש מהשם. זה לא הסינים, עזוב סינים, הכל בא מהשם. הכל יש מקום מושגח. אבנר, הכל מושגח. שלך בהצלחה, אבנר, אתה איש צדיק. אני רואה שהממשלה לא תקום, ואם היא תקום, היא תחרב שוב פעם. אוקיי, רשמנו לפנינו. מה? רשמנו לפנינו. תרשום את זה 10 פעמים. גם המשיח צריך לבוא. אוטוטו, הוא בחנייה. אני לא יודע אם הוא בחנייה, אני אשאל אותו. ביי, אבנר, תודה. תודה רבה. איך קוראים לך? חגי. חגי מה? בן אליהו. ואתה בתל אביב גר? גר בתל אביב. כל הכבוד, שאלה פשוטה. אתה נותן לי עכשיו ציון בין 1-10 לבני גנץ על תפקודו כאיש פוליטי וכשר ביטחון. 8. תסביר, תנמק ותנמק. הוא חדש בפוליטיקה. כן. הוא צריך להמשיך בביטחון, להיות יד ימינו של ביבי בעוד 8 שנים. ובנימין נתניהו עוד 8 שנים יהיה נשיא המדינה, ואז בני גנץ יחליף אותו באותו ראש ממשלה. אז עוד 8 שנים הוא יהיה ראש ממשלה? בעזרת השם. אבל בינתיים למה 8? כי הוא לא לגמרי... שמת לב, שמתי הכל 8-8-8. כן. ככה יצא הרואה, ככה רצה הבורא. אז 8 אבל זה טוב, זה ציון טוב, אתה אוהב אותו. כן, ציון טוב. אתה מכבד אותו. בטח, הוא היה רמטכ"ל. אבל איך הוא כשר ביטחון וכאיש פוליטי? כשר ביטחון הוא גם טוב. איש פוליטי? כאיש פוליטי אני מאמין שדוחפים אותו מהחברים שלו, לא יודע איך לקרוא לזה, קואליציה, אופוזיציה, החברים כן, שלו כן. דוחפים אותו נגד ביבי, כן. אבל הוא מאמין שימשיכו לעבוד ביחד. אוקיי, ברוך השם, תודה רבה, כל הכבוד, הסברת את זה מאוד יפה. כל הכבוד, חגי. ואנחנו מחזירים את החברים לפרסומות, עוד מעט נלך ונשאל עוד אנשים, וניקח עוד ציונים, ובסוף התוכנית ניתן לכם ציון משוקלל סופי. מה כאן בתל אביב חושבים על בני גנץ ואיזה ציון נותנים לו, אבל זה יקרה רק בסוף התוכנית. יהיו עוד שאלות, עוד ציונים. חכו, אל תלכו לשום מקום. ואנחנו כאן מתחילים, רבותיי, שוב את משאל העם, הפעם בני גנץ, כמו שאמרנו, אנחנו מלקטים ציונים עבורו כדי לדעת לכם ציון צופי משוקלל, מה העם בתל אביב חושב על בני גנץ, לא בסוקרים ולא בדרך מתווכים. אנחנו שואלים ישירות, עושים את זה לכם ממש קרוב קרוב. בואו נלך לשאול ובדוק, יש לך מושג, אתה מכיר את בני גנץ? אישית לא. אבל אתה יודע שהוא שר ביטחון ואיש פוליטי. שמעתי על זה. כמה אתה נותן לו בין 1-10 ציון? עדיין הוא לא היה לו את המבחן, נראה שיהיה מבחן, יהיה... בכל זאת, בפרי מבחן. לא כל כך מעורה בזה, מקווה שיצליח, בשביל כל עם ישראל. 8, 9, 10, 7? לא יודע, אין לי מושג, אני לא מעורה ב... אוי, אוו! תראה מי יגיע לפה. מה? אני יהודי יקר. אתה יהודי, אני יודע. הוא מניח פה תפילין לכל העוברים ושבים, אני מניח פה. זה דן, אתה לא מה? זה דן הצדיק, המושלם, היפה והטהור. אני חבר טוב של עודד ושל עדן. בסדר, איזה כיף לראות אותך פה ככה. דן, שאני פה שואל, תראה, אם אתה לא חבר, אם אתה לא רוצה. ציון לבני גנץ על תפקודו כאיש פוליטי. לא, פוליטיקה, תעזוב אותי. אתה לא מכיר את זה, לא? אני לא, כולם טובים, כולם חכמים. כולם 10. כולם יפים, כולם נהדרים. תראה, ככה צריך להיות. אנחנו מדברים רק טוב על בני ישראל, תמיד על כולם, זהו. אם כולם ידברו טוב על כולם, אולי נתחיל להתקדם לאנשהו. אם כולם יהיו דן שפירה, יגיע המשיח. בעזרת השם. אתה תביא את המשיח, דן. ויחד נביא אותו, עודד. לא, הוא מדבר אמת. לא מדבר אמת, זה האמת שלו, מה אתה רוצה? זה האמת שלו, הוא איש מלא אמת. כן, מה שלומך, יקירי? דקה אחת. אתה מכיר את בני גנץ? מכיר. תן לי ציון, מה השם שלך? ליאור. איזה ציון אתה נותן לו בין 1-10? כאיש פוליטי, כאיש שר ביטחון. 5? מאה אחוז, תסביר לי רק למה, תנמק לי. כי, אתה יודע, עדיין לא עשה איזה משהו מיוחד, אז אני נותן לו קרדיט על מה שהיה לפני. במקום לתת לו 0 על כלום, אני נותן לו 5 על מה שהיה לפני, זה מתכזה, זה ממוצע. האיש בשופשף, כאילו, צריך לשפשוף, הנה, הנה. זה חבר שלי מהעבר.
כן, הוא צריך עוד להשתפשף, עוד יש כאילו, אתה אומר את זה לזרום. בדיוק. אבל אז חמש בינתיים. בינתיים. טוב, תודה רבה לך, היית מצוין. תודה, עודד. חברותיי, קדימה, קדימה. מר בנאי, בוא לפה, בוא, בוא. איזה כבוד, איזה כבוד. זה אורי בנאי, חברי ומורי וחברן. מה שלומך, אורי? בסדר, מה שלומך? אתה לא חייב לענות לי, אני בלי מסכה, אני לא יכול לקרוא לו. אל תשאל אותי שאלות פוליטיות בשום אופן. בני גנץ זה פוליטי? אני מהצד... אתה מהאום, אתה מהאום! אני מהצד השני, לא מהאום, לא מהאום. לא, אז תגיד מהאום! אני רואה פה את הערוץ שלכם. לא, זה דווקא מהצד שלך. אני מהערוץ אורלי בר-לב. אה, בסדר. בסדר, אז לא נדבר על זה. למה, נדבר על זה? נדבר על החברות שלנו הטובה, מי שכבר הימים. אורי, בני גנץ, ציון בין 1 ל-10. בני גנץ, הוא חבר שלך. לא מדבר פוליטיקה, לא בני גנץ, לא אף אחד. חכמים, כולם. הוא אוהב את עם ישראל. אני אוהב אותך יותר. הוא אוהב את עם ישראל. נכון, אתה רוצה לדבר על בני גנץ? מילה, ציון בין 1. למה הוא חבר? מה אתה אומר ללא? בין 1 ל-10, תן לי ציון. נו, מה אכפת לך? ציון. Score for Benny Gantz between 1 and 10. Gantz? Yeah, I know Gantz. What is your name? Alex. Alex. Oh, Alex. Alex. Between 1 and 10, Benny Gantz. I don't judge. Let's make it 5. 5, okay, 5, it's okay. In the middle. Ziyun, Ziyun. Not bad, it's not bad. It's in the middle. In the middle. Kol hakavod. Ziyun, ken. מה שם שלך? אני ססון. ססון, כמה נותן לבני גנץ בין 1 ל-10? על מה אני אתן לו? ציון על מה? על שר ביטחון, איש פוליטי על הרב. התפקוד שלו בתור עשרה. כן, כן, כן. מינוס אחד. למה? למה מינוס אחד? כי הוא נכנס לממשלה רק בשביל להפיל את ביבי. נו, והוא הפיל? לא הפיל. לא הפיל, כי הוא לא יכול להפיל. אז מה המטרה שלו? בפוליטיקה, מה? הוא רוצה לתפקד כשר ביטחון, אתה יודע, לעזור איש פוליטיקה. אבל עד עכשיו הוא לא תפקד ולא מתפקד כמו שצריך. זאת אומרת, אפס. לפי דעתי, כן. כן. טוב, בסדר, זכותך. זכותך, זה זכותך. הוא הועיל במשהו? יש כאלה שחושב שהוא הועיל, אתה יודע, אני לא מבין בזה, אבל הוא אומר, הוא הועיל למדינה בעברו. עכשיו מה? לא, בכל זאת, ננסה לראות מה אפשר לעזור בקורונה. הוא נכנס רק בשביל להפיל את ביבי. זהו, זה המטרה שלו, לפי דעתי. והמטרה לא הצליחה, אתה אומר. כנראה שלא, כי ביבי עדיין ראש ממשלה. טוב, אז אתה אומר אפס. לפי דעתי, אפס. 100%, רגע, שנייה. מה שלומך, יקירי? כושל. הוא היה, זה שמואל, איזה קטע. בנות, שאלה קטנה. מה קוראים לך? שולי, מה דעתך על בני גנץ? בין 1 ל-10, ציון. אפס. תגידי למה, תסבירי. ככה, הוא מההתחלה לא התאים לכלום. לא פוליטיקה, לא יודע פוליטיקה. ממש לא. למה, מה? התחפש לפוליטיקאי. הוא איש טוב, אבל לא מתאים. איש טוב מאוד, אבל בבית שלו. מה את עושה בחיים? אני עובדת על העולם הזה. והוא עובד עלינו. אני ליכודניקית. בסדר, כל הכבוד. איך קוראים לך? עדי. מה את עושה על בני גנץ, ציון בין 1 ל-10? לא משהו. תני לי ציון אבל, ציון. 1, 2, 3, 4, 5, משהו. אפס. אבל למה אפס? ליכודניקית. לא, אבל לא קשור. מה נראה לך? הוא מתפקד טוב כפוליטיקה? הוא בן אדם טוב, אבל בפוליטיקה פחות. אוקיי. בסדר, את הבת שלה? היא דודה שלי. היא דודה טובה? מאוד. היא קונה לך מתנות? מה? קונה לך מתנות? כן. יופי, מצוין. חזרת בתשובה, אתה מלך. את מלכה. כל הכבוד. חכים רק לפסטיגל. כל הכבוד. יאללה, בוא רגע, דקה, נו מה, דקה, שאלה על בני גנץ. איך קוראים לך? שמי ציונה. ציונה? אבא שלי קוראים לו ציון. מה דעתך על בני גנץ בין 1 ל-10? בין 1 ל-10? כפוליטיקאי, כאיש שר ביטחון. הוא עוד לא משופשף. 8. למה 8? כי עדיין הם סובבים אותו, ביבי סובב אותו איך שהוא רוצה. בקיצור, לא משופשף. הוא עוד לא התעשת. אז 8 זה טוב, בשביל אחד שלא התעשת. בוא, אותה בשכיבה, אני גם משכיבה. מה את אומרת? מה? כן? בשביל להיכנס לפוליטיקה, הוא צריך הרבה שנים להשתפשף. אז למה 8? תני לו 4. לא, 4 אני לא אתן לו, אני מתה על היופי שלו. בגלל שהוא יפה. הוא כבר חתיך, הוא סקסי. 8 זה שהוא חתיך. גבוה, הוא חתיך. אז נתנו 8 על חתיך, שמעתם? 8 על יופיו. מזל שהוא יפה. מי יותר יפה, בני גנץ או ביבי נתניהו? מי יותר יפה? יותר יפה אבל. בני גנץ. אבל מי יותר טוב? בני גנץ. אוקיי, בסדר, אז 8. ססון. זה ססון אומר מה, זאת אומרת לפי יופי? ססון כועס עליך. מה, את יודעת מה, הוא דוגמן? הוא יכול להיות דוגמן. אבל זה לא תחרות דוגמנות, זה תחרות של שר ביטחון.
תשמע, הוא צריך הרבה שנים בשביל להיכנס לכנסת, אחד אוכל את השני שבא. אז 8 בינתיים, נכון, ציונה? בינתיים. מה שלומך, ציונה, את בסדר? כן. את באה לפה להשתסף כל בוקר? עליך, מתה. אין עלייך, ציונה. אין עלייך. שאלה קטנה לך, שאלה קטנה, ראית לך מרחוק. מה שמך? אולי. אולי. מכירה את בני גנץ? כן. דעתך, תני לי ציון בין 1 ל-10 לבני גנץ. אני חולה שלו בינתיים. לא, ציון הקטן, ככה על הדרך. שלו, תודה. מפחדת, את לא רוצה? אהבתי דווקא לדבר איתך. אף אחד לא, מפחדים. כנראה שהפחד היום לקטע ציונים הוא לא פשוט. כן, סליחה, אדוני, אדוני היקר, מה שלומך? תודה. מה שלומך? שמי זה פילי. אה, אתה איש יקר. אתה מכיר את בני גנץ? בני גנץ, כן, הוא רמטכ"ל. נכון, עכשיו הוא גם שר ביטחון. אני חושב שצריך לשחרר את כל האסירים הביתה בגלל הקורונה. מי אומר שאין קורונה בבית סוהר? נכון. יש קורונה בבית סוהר? לא, אין, יש. צריך לשחרר את כולם הביתה, למה בדיוק. קורונה מתפשטת כל העולם? אתה יודע, קורונה זה עולמי, זה לא ארצי. אני יודע, אבל מה, איזה ציון אתה נותן לבני גנץ על תפקודו כשר ברצוחה? עכשיו גם ברכבת ישראל, קהל נכבד, הרכבת יוצאת בשעה 9 בערב, כל זה אמיתי, זה אנשים באמת. כן, מה רצית לשחרר? מה הציון שאתה נותן לבני גנץ, בין 1 ל-10? לבני גנץ? כן. ציון 100. למה? גם, אתה יודע למה? למה? קודם כל יש לו עבר ביטחוני, והוא... זה ברור. עכשיו מה? הוא גם מדיני, ועכשיו גם לנתניהו צריך קצת להשתפר. לפתוח את כל העסקים, להחזיר את המשק כמו שהיה. גנץ 100. אה? גנץ 100. גנץ 100, ביבי 100, ואהוד ברק 100, וכולם 100. ברק לא, איך קוראים לך? איך קוראים לך? מה? איך קוראים לך? פילי, פילי. פילי? כן. פילי, פילי, טוב. תודה, פילי. דיברת מדהים. להיות כולם ביחד. עכשיו יש דובאי. צריך לעשות עסקים בדובאי, לנסוע קצת לדובאי. לפתוח את העסקים. ברור. ולשמור על הביטחון של המדינה, ברור. זה הכל. אז כולה 100. אה? כולה 100. כולה 100. אתה מושלם, אתה לא, לא להאמין, איזה יופי של דבר. כל הכבוד, יש פה גם משטרה, לא רוצים פה להסתבר. שלום. אוקיי, חבר'ה, נהדר. בוא נמשיך הלאה, נכון? זה היה יפה. סלחי לי, סלחי לי, סלחי לי, רגע, רגע, רגע. בואי, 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 בואי. בוא, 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 גם אתה. מה דעתך על בני גנץ? מה חיוכה? זה חבר יקר וטוב שלי. שם שלך? השם שלי שחר, אבל אני באמת לא מעוניין. לא, לא, בני גנץ, איזה ציון נותן לו בין 1 ל-10? לא, לא, אני לא נותן ציונים לאף אחד. מי אני שאני אתן ציונים למישהו אחר? שש, צדיקים. כולם צדיקים פה, אתה חושב. אוהבים אותך, עודד. לא, לא, אתה, אתה, אתה. אתה, כל הכבוד. מה דעתך על בני גנץ? איך קוראים לך? אני, דניאל. איזה ציון לבני גנץ בין 1 ל-10? האמת? כן. 5. תסביר למה. כי הוא אומר דברים ולא עומד מאחוריהם, בדיוק כמו ביבי. אותו סיפור, אותו... הם דומים בסך הכל. אז אין משהו מיוחד, אתה אומר. אין חדש תחת השמש. זה כואל, אתה אומר. אבל מעל השמש יש חדש. זה כבר אני לא יודע. מתחת אין כלום. מתחת אני יודע מה יש מתחת, אתה לא יודע מה יש מעל. שם אין כלום מתחת. אין כלום. אז 5 לבני גנץ. כן. שמעת, רונן? תרשום. כל הכבוד. יפה מאוד. תודה רבה לכם. אני אקח עוד כזה. סליחה, שאלה קטנה, בנות. סליחה, מה שלומכם? אנחנו, איך קוראים לך? ליטל. ליטל, אנחנו, ציון בין 1 ל-10 לבני גנץ. ליטל. לא יודעת, 7? למה 7? לא, אתה לא רציני עכשיו. לא, קצת קטן. יום הולדת, אני לא נכנסת. היום, יום הולדת, היום. לליטל, ליטל, רק בשבילי. למה 7? רק תסביר, נסביר, למה כמה, למה 7? אני לא חושבת שהוא מספיק אמביציוני, שהוא מספיק... למה לא 4? למה לא 0? כי אני חמודה. חמודה באמת. אז הוא לא מספיק אמביציוני, לא מספיק אריזמטי, לא מספיק מה? לא מספיק שופשף. נראה לי, אבל שוב, אני לא נכנס. אני רוצה רק את הדעה שלך, לא עכשיו. 7. ליטל, מזל טוב. עד כמה את? 22, 23? 24? 25? כל הכבוד. איך קוראים לך? אלכס. אלכס, אמרת אלכס, יפה. מה דעתך על בני גנץ בין 1 ל-10? אני, מה זה לא טובה בפוליטיקה? אבל סתם ציון, מה נראה לך בלב? ראית אותו בטלוויזיה כמה פעמים בטח. כן, אחלה. כמה? 10, 9, 8, 7? יאללה, 10. 10 לבני גנץ מאלכס. למה אבל? כי הוא נראה לך כזה מגניב? יאללה, לא יודעת, למה לא? למה לא? בוא נפרגן. למה לא? הנה, כן, פרגון אחורה, איך קוראים לך? אני ג'ני. ג'ני רוצה גם ציון, בבקשה? אני לא נותנת ציונים, אבל הכי חשוב שכולנו נהיה ביחד. נכון, ג'ני. משנה מי... צודקת וכל מילה בסלע. תודה רבה לכם. ואנחנו מחזיקים את השידור לאולפן, ועושים עכשיו בדיקה עם כל הציונים שקיבלנו, עושים שקלול. ועוד כמה שנותן לכם את הציון הסופי. מה תל אביב חושבת? איזה ציון נותנת לבני גנץ בין 1 ל-10?
כמה שניות, והתשובות הסופיות אצלכם. כבר חוזרים. אתם איתנו, אנחנו עם הציון המשוקלל הסופי לבני גנץ. שאנו כאן בתל אביב את כולם, מה דעתם על בני גנץ כאיש פוליטי, כשר ביטחון, על התקופה הקצרה, בינתיים, איזה סיכום זמני כזה. ציון בין 1 ל-10, שאלנו את כולם, כולם הסבירו, כולם נמכו, לקחנו את כל הציונים, חיברנו, חילקנו, שקללנו, ועכשיו אנחנו עם תוצאה סופית מוחלטת ישירה, משאל עם אמיתי מהלב אל לב, כאן אצלכם בערוץ 20, הנה התשובה הסופית. בני גנץ מקבל כאן, בתל אביב, תוצאה סופית של 5. בני גנץ מקבל 5, מספיק בקושי כאן בתל אביב. אנשים לא כל כך חושבים שהוא מספיק משופשב פוליטי, הוא עוד לא מראה שום דבר מיוחד, וחושבים שהוא אדם נחמד, מקסים, רמטכ"ל טוב, אבל הוא ופוליטיקה לא כל כך הולכים ביחד, לכן בגדול בני גנץ לא עובר את המבחן שלנו, מקבל רק ציון של 5 כאן בתל אביב, אולי בפעם הבאה, אולי עוד כמה שנים, כרגע המצב לא מזהיר לבני גנץ. עד כאן היום משאלה מבני גנץ, מחר נהיה פה עם שאלות חדשות, תשובות חדשות כנראה, במקום חדש אולי. בואו תהיו איתנו כל יום ב-5:30 משאלה בערוץ 20. תודה לכם בינתיים, ניפגש, להתראות.